אני זוכר שלמדתי בישיבה, הייתה מפה לחלות רקומה של הרב ציביל הזה, הרב קוק. יציאת מצרים תישאר לעד האביב של העולם כולו. מדהים. אירוע, אביב של העולם כולו, בסדר? לבין התובנה שאני חלק מזה. זה לא פשוט בכלל, זה לעבור מעץ הדעת לעץ החיים. בגדול, זה הסיפור. ממה שאתה מסתכל מבחוץ כצופה, לבין להבין שאתה חלק אתה שחקן על המגרש. אני, בחיים שלי, בהחלטות שלי, חלק מהסיפור. חלק מהסיפור. ולכן אני צריך לשבת בהסיבה, כי אני יצאתי. מה זה אני יצאתי? לא יצאתי. מה שההורים שלי יצאו מפולין ומרוסיה וממרוקו ותימן, זה יציאת מצרים, זה לא משנה, זה מפה או משם. זה חלק מאותו תהליך צמיחה שיש לו הד כלפיי, הד כלפי העם שלי, הד כלפי העולם. אני הד כלפי העולם? כן, אני, את, אתה, כולנו. כולנו חלק מהתהליך. אתה בטוח, כבוד הרב? כן, אני בטוח לחלוטין. המעבר הזה מהסתכלות חיצונית להסתכלות פנימית הוא מעבר מאוד משמעותי. מאוד משמעותי ומאוד לא קל. אני זוכר את עצמי עובר אותו. מרגיש את המעבר הזה. המעבר הזה מאוד משמעותי. כל מעבר הוא, כולנו יודעים, שמבחינה רוחנית הוא נחשב כמו לידה רוחנית. נולדת מחדש. התובנה הזאת נולדת בך, אתה פתאום קולט. רגע, אני חלק. אני מתחת לאנוקה. אני נושא את המסע, וההחלטות שלי הן קריטיות. כולנו מכירים את הרמב"ם בהלכות תשובה, שמצייר את ההכרעות שלך, ככל העולם כולו חצי חייב, חצי זכאי, וגם אתה חצי חייב, חצי זכאי, ובהחלטה שאתה מחליט עכשיו, אתה מכריע את עצמך לכף חובה או לכף זכות, וגם את העולם כולו. זה ציור כזה שנותן לך לחוש, באמיתי, זה לא פיקציה, באמיתי, אתה חלק. גורל העולם תלוי בך. אני? מה אני? תוציא אותי מהתמונה, לא רוצה, תעצרו את העולם, אני רוצה לרדת. זה לא ככה, חביבי. אתה לא יכול לעצור את העולם ואתה לא יכול לרדת. אין לאן בדיוק. אתה חלק מהתהליך. זה יכול לראות בתחילה כמו הר כגיגית, נורא כזה, הפלת עליי הר. אבל לא. זה יכול להיות הדבר הכי משמח שיש. אחרי ומשמח. כן, יש לנו יכולת לממש את התפקיד הזה. ולזרום איתו, ולשמוח איתו. ולכן המצווה של ליל הסדר היא בשמחה. תרגיש, זה, תשמח בה, אתה שמח נפשנו בישועתך. שמח במשימה שלך, בכוחות שקיבלת. ביכולות שבך, ותבצע את התפקיד, אל תברח, אל תברח ממנו. לא לחינם 30 יום לפני פסח זה פורים, ופורים זה בדיוק הסיפור. פורים אסתר מסתברת בסוף המגילה כמלכה רבת עוצמה, ממש רבת עוצמה, היא מצליחה להפוך את כל העולם, את כל האנושות של אז. 127 מדינות בסוף עומדים לפקודותיה. לפי מה שהיא החליטה, בסוף סופרי המלך כותבים, החשדרפנים בני הרמחים רצים, כל הפחות וכל המושלי המדינות, כולם מקבלים את הפקודות וכולם מבצעים, ובסוף זה יורד בפירמידה ומגיע אבל זה בסוף יוצא ממנה. היא ההחלטה.
בידיים שלה. אם היא לובשת מלכות, ופתאום הכוח שלה יוצא מן הכוח על הפועל, או שהיא חושבת על עצמה כמו עבדי המלך ועם מדינות המלך. אמרת, אני לא מסוגלת, כאילו מה אתה רוצה ממני? אני לא קראו לי. המלך לא קרא לי, אז אני יושב בפינה כמו הציץ. הפער בין העוצמה שמתגלית בסוף לבין לבין החוסר התובנה, איזו עוצמה יש לה, הוא משגע. זה גם אותו דבר קורה לעם ישראל. איש לא עמד לפניהם, כשהם יוצאים, איש לא עמד לפניהם, אבל רגע לפני כן הם עבודים, סק ואפר, רוצה לרבים. מה השתנה? כמעט כלום. קיבלתם רשות להתגונן, כלום. זה כמו הפער שיש בימינו בין השואה לבין תשח, 3 שנים הבדל. שאנחנו בשואה עבודים לחלוטין. אף אחד לא עוזר לנו, אף אחד לא לוקף אצבע, גם לא האמריקאים, בטח לא הצרפתים והאנגלים. אף אחד, כלום. רכבות, אושוויץ, עשן, אבק. המצב הכי נורא, לבין מהפך כזה, בום, 10 מדינות מתפוצצות ברגע. בתשח, בששת הימים, פתאום, וואו, מי זה האריה הזה שקם פתאום, מתעורר. אבל זה הכל בנפש שלנו, שקלטנו. זה פה, זה פסח. פסח, הכל זה מלאך אלוקי, אבל אם הוא לא עובר, אם אנחנו לא עושים את הצעד שלנו. תבין שזה בך. וזה באמת לא אז, לא... זה אתה. יש את הסיפור על גדעון. את הסיפור על גדעון שקשור, סיפור על ליל הסדר. כתוב שבא אליו המלאך, רואה אותו חובט חיטים בגת. למה הוא חובט? הוא מפחד, כי אם היה עושה את זה בחוץ, היו באים המדיינים, המלאכים, ולוקחים לו, גולבים לו משהו, כאילו חבל לעבוד, מה שתזרע, ייקחו לך. אז הוא עושה את זה בסתר כדי שיהיה מה לאכול. ובא אליו המלאך, אומר לו, לך בכוחך הזה והושעת את ישראל. אני זוכר, מה שמספר לכם, זה כתוב במדרש, אבל אני זוכר את זה מהסיפורים של אבא שלי. ילד קטן במיטה, לרוצה לישון, אבא סיפור. אז באבא סיפור זה היה הסיפור, אחד הסיפורים. מה זה לך בכוחך הזה? איזה כוח? מה זה כוחך הזה? חברנו מספרים, שזה בדיוק מה שדיברנו עכשיו. אומר אותו, לא היה לה, היה ליל הסדר. והם יושבים, ואבא שלו מספר לו, כמו כל אבא שמספר לבן שלו, עבדים היינו, ויוציאנו, וזה, ועשר מכות, וקריאת ים סוף, כל הסיפור של ההגדה שכולם מכירים. והוא, גדעון, דופק על השולחן, אומר, אז איפה זה עכשיו? אמר לו, אל תפריע, אנחנו עכשיו באמצע הסדר, כאילו, למה אתה מפריע? אמר לו, לא, למה זה לא קורה היום? מה קורה פה עם המדיינים והמלכים והזה, ואנחנו חובטים חיטים בגת? איפה, מה, איפה אלוקים? הוא אומר, שאתה מדבר כשפירה, מה אתה מדבר? ויכוח בין האבא לבן. אומר לו, מה הוא אומר לו? מה אתה מספר לי סיפור היסטוריה? איפה זה בחיים שלי? לא יודע איך נגמר שם הסדר, רק למחרת בבוקר בא המלאך ואומר לו, במשפט הזה שאמרת, בתובנה הזאת שאמרת, לך בכוחך הזה והפכת את ישראל. התובנה הזאת היא מושיעה. זה לא היסטוריה. מספרים לך על ההיסטוריה כדי ששקף את זה לחיים שלך. זו המצווה העיקרית בליל הסדר. וזה להעביר את זה מדעת לחיים. מעץ הדעת לעץ החיים. מסיפור על שם, כן? להיום. לאני. לכל אחד מאיתנו. שכל אחד מאיתנו צריך למשוך את השה שלו. לאזור אומץ.
לשחוט את האליל המצרי, לצאת מהמיצרים שלו, לצאת לארץ לא זרועה, לשים את הפנים לכיוון ירושלים, לדעת, לעבור את ים סוף, להיכנס לתוכו, לדעת שהוא יקרה, לדעת לקבל תורה, לדעת להתמודד עם הפחד של חטא המרגלים, לדעת להתגבר עליו, להתגבר על המתעוננים, לחצילים, לקישואים, לשומים. זה כל אחד, כל אחד צריך לצאת ממצרים שלו לארץ ישראל שלו. כל דור צריך לצאת מהמצרים שלו לארץ ישראל שלו, לעבור את כל התהליך. זה לא סיפור, זה סיפור שלי. זה מה שמבין גדעון. והתובנה הזאת עשתה אותו מנהיג. זו תובנה שכל אחד חייב ללמוד. זו המצווה הראשונה שיש להורים, ללמד את הילדים שלהם. ואנחנו ילדים, הורים, גם וגם. אנחנו גם ילדים וגם הורים. וזו המצוות החינוך הכי גדולה שיש, שהתורה כל כך הרבה חוזרת אליה ומפננת אותה, וכל ההגדה מלאה ממנה, אשר גאלנו וגאל את אבותינו. הקדוש ברוך הוא גואל אותנו. ואני עצמי צריך לעשות כמו אסתר של לבשה מלכות, והתגברה, והסיפור, כל השאר הזה כבר תוצאה. אבל את המעבר הנפשי הזה, יש השם בקרבנו. כי השם אלוהיך בקרבך, אל גדול ונורא. אתה רק תקום. והעסק יהיה. הסיפור הזה, אנחנו מספרים אותו על מצרים, נשמע רחוק. זה קרה בדורנו. זה קרה בדורנו לגמרי. יותר מה שקרה אצל אסתר המלכה, קרה אצלנו. יותר. אני אומר יותר ולא מגמגם, כי ראיתי את הרבי מחב"ד כותב באיזו שיחה. אומר, מדורנו יותר מפורים. יותר, הרבה יותר מפורים. הרבה יותר מפורים. ירמיהו אומר, הרבה יותר מיציאת מצרים, מה שקורה בדורנו. בדורנו, אתה חיללת את הקודש עכשיו שאמרת, דורנו יותר. מה שקרה בדורנו זה יותר מיציאת מצרים? פגמת בקדושה, גיוולד. לא, לא פגמת בשום קדושה. זה הקדושה. אומר הרשב"א, לספר את זה על דורנו, זה יותר מלספר על יציאת מצרים. לא יאמר חי השם אשר אליו ואשר הביא את בני ישראל מארץ מצרים. כי אם חי השם אשר אליו ואשר הביא את ישראל מארצות צפון ומכל הארצות. ויש מי שאומר שזה פשוט איסור לבוא להגיד לספר יציאת מצרים. איסור? מה? למה אסור? אל תזכרו ראשונות וקדמוניות, אל תתבוננו. עניין עושה חדשה, אתה תצמח. אז אני אספר גם על זה וגם על זה, מה הבעיה? מה הדבר דומה? ילדים באים, ליל שבת, אוכלים סעודת שבת, האישה מכינה תבלינים, אוכל, סלטים, זה. יושבים ואוכלים, אמרו לה, וואו. האוכל שהכנת לפני 20 שנה היה דליקטס. הסלטים שהכנת לפני 5 שנים היו טעימים. החמין שהיה לפני 30 שנה היה כל כך טעים. מסתכלת, רגע, ומה זה, מה? יש דבר יותר מבייש מזה? ריבונו של עולם, הניסים שעשית לפני 3,300 שנה היו סוף הדרך. רק במה שככה אתכם, לא סוף הדרך. אני אספר לכם סיפור. פעם אחת, באתי לבית, לילדים, ואמרתי להם, אתם יודעים, עשיתי רשימה של 10 דברים
שבהם הניסים שיש היום הם יותר מיציאת מצרים. כל העיניים בשולחן נפתחו עליי ככה, כמו עגלים. ילדים שיסתכלו, אבא, מה קרה? כאילו, אני אומר להם, יהיה הניסים שקורים בדורנו הם יותר מיציאת מצרים. מה אתה מדבר? זה ככה אומר ירמיהו. בסדר, ירמיהו אמר, אבל מה אתה מתכוון? יותר. הייתי חוסר אמון מוחלט. כולם מסתכלים עליי ככה בעיני עגל. אני אמרתי לכם דוגמה אחת. נו, כולם אמרו לי נו, נו כזה. נו, אני אומר להם, תגידו לי בבקשה. מה יותר נס? שעם ישראל נשאר עם ישראל אחרי 210 שנים, הוא אחרי 1900 שנה. או? טוב, בזה. אמרתי לי, מה יותר נס? לאסוף אותנו ממדינה אחת או מ-102 מדינות? ראיתי שכבר כולם ככה מתנועים על הכיסא. אמרתם, יש 10 דברים כאלה. אני אעצור פה, תמשיכו אתם. והם המשיכו והגיעו ל-15. יש לכם שיעורי בית. באמת, כשפתאום מחליפים את הראש, רואים את זה. זה לא יאומן. לא יאומן. אני אומר לכם, בעיניי, אני אומר לכם את זה בכנות, כשאני פוגש מישהו שאימא שלו או סבתא שלו הייתה באושוויץ או בכל מחנה אחר, והוא פה, יש לו משפחה, יש לו ילדים, יש לו נכדים, בתחושה הפנימית שלי, שאני לא עושה אותה, אבל התחושה שלי כאילו, היא לרדת על הברכיים, להשתחוות בהר הקודש בירושלים. פשוט להשתחוות הקדוש ברוך הוא. כי בעיניי זה יותר נס מיציאת מצרים. זה יותר נס מיציאת מצרים. כי כשהם יצאו ממצרים, לא היה להם אומץ להילחם, להיכנס לים סוף, להילחם במצרים או כל דבר אחר. ולהנחם העם בראותם מלחמה ושבו במצרים, הם עם מרוסק, שבור, עבדים, שפלים. בנפש צריכים כל אחד 10 פסיכולוגים. אולי. טיפולים ושיאצו וכו'. לא מסוגלים, רזכו אותם. הם לא היו מסוגלים, אנחנו בתשח, היינו באושוויץ, בתשח עריות. פה בצפת, בירושלים. וחיפה, איפה לא? פתאום, פשו! איך האפר הזה הפך להיות אריה שואג? איך התהפכנו תוך 3 שנים? אין דבר כזה, לא יכול להיות. שום ספר פסיכולוג לא יסביר לכם איך זה קורה. לא יכול לקרות. אותם אנשים שאיבדו את האישה ו10 ילדים בעשן, הולכים ומתחתנים ומקימים משפחה. אדם כזה צריך או לברוח לקוטב הצפוני, בחוסר אמון מוחלט מהעולם, או להתאבד מאיזה מגדר גבוה, או ללכת לפסיכולוג כל החיים שלו. לקחת מדבר, להפוך אותו לגן עדן? אין דבר כזה. אין דבר כזה. זה נס. יותר מלהעמיד שמש, שמש ושמש בגבעון דום. תתבוננות, זה פשוט. הרבה מהיהדות מתחילה
והנוסח של הברכה אומר לי אחרת, משדר לי, פעם היה ניסים גדולים, והיום תאחזי כל הזמן בזה. ההלכה אומרת, בברכה, הברכה של... של ליל הסדר, היא חותמת במילים, ונודה לך שיר חדש. כאילו, מכוונים אותך, כל ההגדה. יאללה, סיפרנו לך מה היה, עכשיו תשיר שיר חדש. ולכן, אם אתה קורא את ההגדה, זה באמת קצר, אפשר לקרוא אותה בחצי שעה ולגמור. אבל אם אתה קולט איך זה משתקף בך, אז עד הבוקר, לא יספיק לך, עד שתפיקו לך, היי רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אחרת, אין הסבר לסיפור הזה של רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע. כי ההגדה נגמרת הרבה יותר מוקדם. אבל באמת זה הסיפור, הסיפור הוא זה. שיר חדש. חייבים שיר חדש. אי אפשר בלי שיר חדש. אני חושב שהלכתית, אגב, הגמרא אומרת את זה. יש דעה שאומרת בגמרא, שאסור לספר על יציאת מצרים. אל תזכרו ראשונות, קדמונות אל תתבוננו. אומרת הגמרא, דעת רב אלעזר בן עזריה ודעת בן זומא במשנה במסכת ברכות, אסור לספר על יציאת מצרים. תספר על מה שקורה לך. יש דעה חכמים אומרת, לא, תספר בעיקר על מה שקורה לך, שיעבוד מלוכיות עיקר ויציאת מצרים תפל. אין דעה שלישית. אין דעה שלישית. אלה שתי הדעות שמופיעות, לפי דעת הרמב"ם, הלכה כמו בן זומא ורב אלעזר בן עזריה. שרק אתה מספר את מה שקורה בדורך. אבל 1900 שנה, לא יכולנו לספר על קיבוץ גלויות. כי היינו בגלויות. מה תספר על קיבוץ גלויות? 1900 שנה, אתה לא יכול לספר על יצאנו משעבוד מלכויות. אתה יושב עם סטן על הראש מצד אחד, על חסן מלך מרוקו מצד שני, על, לא יודע מה, אובמה מצד שלישי, באירופאים מצד רביעי, ואתה כולך תחת המגפיים שלהם. איך תגיד, איך תדבר, יצאנו משיב... לא יצאנו משיב מלכויות. אז 1900 שנה נאחזו ביציאת מצרים. אבל חלס, נגמר. אם אדם לא מספר ביציאה, בליל הסדר, את הסיפור של המשפחה שלו, איך שהיא עלתה, מאיפה שהיא עלתה, איך עמיס עלה, מאיפה שהוא עלה, הוא לא יוצא את החורה. זה לא... איזושהי דרשה שאני אומר לכם, זה גמרא מפורשת, משנה מפורשת, פסוקים מפורשים. אז אני לא אומר לכם, אל תזכירו את יציאת מצרים, לא. אבל זה אמור להיות הטריגר שאמור לשקף לנו את החיים שלנו. חייב אדם, זה כתוב באגדה, חייב אדם לראות את עצמו, כאילו הוא יצא ממצרים. חייב, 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 חייב. מה יותר ברור מזה? בעבור זה עשה השם לי. לי. אותנו הוציא. דבר על עצמך. כל ההגדה רק זה. לא שתספר סיפור. בכאילו הייתי במצרים, בכאילו חטפתי את 10 מכות בגב, בכאילו 10 מכות, ובכאילו, בכאילו, בכאילו. לא, אתה ממש. אתה יצאת, סבא שלך יצא מסיביר, והגעת לפה. סבתא שלך הייתה אצל חסן המלך מרוקו, ויצאת והגעת לפה. או אפילו היית בכלוב הזעם של אמריקה, של 70% התבוללות, והגעת לפה. כן. אנחנו יצאנו בגאולה גופנית, ואנחנו יצאנו גם בגאולה נפשית. זה נכון שלא הגענו לסוף הדרך, אבל זה שהחלפנו את הפחדנות בגבורה, זה נפשי או גופני? נפשי. יש בגים, אבל זה נפשי או רוחני? נפשי. זה שאדם יצא מאושוויץ והחליט לבנות, ולהתחתן ולהקים ישיבה. זה נפשי או רוחני? רוחני. זה גבורה לרוחנית. ברור שאנחנו עוד לא הגענו לשיא, אבל הגענו לירושלים, הגענו לעיר העתיקה, הגענו לחברון, הגענו לבית לחם.
אנחנו צומחים, אנחנו עולים, רק עולים. כמו שאמרה זרש, כשהם עולים, הם לא עוצרים. תיזהר אמן. ואמן, אמן, אמן וזרש, הרפתנים שמבינים את זה. כשאמן רואה את מרדכי עומד, הוא רואה מפחד. הכל לא שווה לי. למה הכל לא שווה לך? כי הוא נצח אותי בסוף. אם הוא החליט לעמוד, אם הוא החליט לא להתכופף, אם הוא החליט להילחם, אני אבוד. אני חייב לכופף אותו. אמן מבין את זה. זרש מבינה את זה. היטלר מבין את זה. היטלר אומר, יש לו ספר, נקרא שיחותיי עם היטלר. כתב העוזר שלו, ספר, שיחותיי עם היטלר. הוא אומר, המאבק הוא ביני לבין היהודים. או אני רואים. כל השאר זה תפורה. אמריקה תפורה, אנגליה תפורה, צרפת תפורה, אירופה תפורה, הכל תפורה, רוסיה תפורה, הכל תפורה. זה או אני רואים, זהו. זה אני מולם. ניצחתי את המלחמה והיהודים נשארו בעולם, הפסדתי. השמדתי את היהודים והשמידו אותי, הרווחתי. מילים שלו. כמו המילים של זרש, כמו המילים של אמן. הם מבינים את זה. שיש בנו עוצמה אדירה. רק צריך לכופף לנו את הראש. זהו. אם הוא יקרא וישתחווה, הכל יהיה בסדר. כי אם הוא יקרא וישתחווה, אני אקח אותו לאושוויץ. ברכבות של, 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 של פרות. והוא לא יעשה אפילו מי. אבל אם הוא יעמוד על רגליו, תביא לפה את 10 מדינות, 10 צבאות, טנקים, חמושים, מטוסים, הכל, בום, יפוצץ אותנו. כמו שראינו בעינינו, פעם, פעמיים, שלוש. רק צריך לקום. כשעם ישראל קם, פרעה מתרסק. קרעה יורד, פרעה יורד על הברכיים. וירדו כל עבדי חיילי והשתחוו, רק הם קמים, ברגע שהם קמים. כולם, הפרעה משתחווה, פרעה הגדול, הפירמידות, משתחווה. זה היסטוריה, זה קורה אצלנו, זה לא, מה, למה צריך לספר על פרעה, תראה מה, בוא נראה מה קורה פה. קורה פה בצפת, פה בצפת, מה קרה? בניסן, כשהיהודים קמו על רגליהם, בזיין ניסן, פה מחליטים, לא מתקפלים. לוקח 23 ימים, עד שכל ערבי הצפת בורחים, עד היום לא חזרו. השאירו את הבתים, השאירו את הכל והלכו. למה? למשנו מלכות. לקחנו 1900 שעה להבין שזה מה שצריך לעשות. עשינו, נגמר הסיפור. כך קרה פה, כך קרה בירושלים, כך קרה בחיפה, כך קרה בתל אביב, כך קרה בכל מקום. למשנו מלכות, נגמר הסיפור. לא יחרב אלא ישתחווה, נגמר הסיפור. אבל זה לא סוף הדרך, נכון? בהר הבית יש עוד שואלים וגרוע מהם. עדיין יש. למה? כי עוד את המתיחה האחרונה עוד לא מתחנו. מה אנחנו עושים פה בבית מדרש הזה? לומדים איך למתוח את המתיחה האחרונה, בנפש. כשנמתח את המתיחה האחרונה, גם יהיה בית מדרש. אבל זה תהליך נפשי שאנחנו חייבים לעבור אותו בעצמנו, אף אחד לא יעשה אותו בשבילנו. כל אחד, כל אחד צריך לעבור את התהליך הנפשי הזה, להבין אותו, ליישר את הקוממיות הזאת האחרונה, ואז זה קורה. זה לא קורה באוניברסיטה, זה לא קורה בשום מקום אחר, זה קורה בבית מדרש. בית מדרש, לומדים איך למתוח את הגב. אחר כך יוצאים החוצה, לחיים, שם זה קורה, בפועל, אבל התהליך הנפשי הוא קורה פה, התהליך הפיזי קורה בחוץ, שם זה קורה בסוף. אז מסקנה, חוץ מהעבר, מהסיפור שם, לסיפור פנימה, כן? לראות את עצמו, שזה האלף בית של ליל הסדר, כן? לספר מה, איך אנחנו יוצאים. קודם כל, איך אנחנו יצאנו בפועל, אין דבר יותר קל מזה. כל אחד, כל אחת, יש לו סיפור משפחתי, ואם הוא לא יודע אותו, יש לו זמן עד פסח לרשום אותו. כן, סבתא מירה,
קפצה מהרכבת. ומתחיל בגנות. והסבתא השנייה נשרפה בטרבלינקה. לספר את הסיפור הזה לילדים, זה א' ב'. ועלינו, ולא היה מה לאכול, והיה צנע, וזה, והתאמצנו, וזה, והתחתנו, ופה, ולא היה רבע עוף, היה רק מצטפוזים. והנה, יש מדינת ישראל. היום, יש לי חבר, עובד, לא יודע איפה, זאת אומרת, הוא לא מספר לי, אבל אתה יכול לנחש איפה הוא עובד. אין יום שהוא לא שולח לי, אין יום שהוא לא שולח לי. שער עיתון בעולם, פעם דניה, פעם צרפת, פעם אנגליה, פעם גרמניה. כן, שבוע שעבר גם גרמניה, ברזיל, דרום אמריקה. עמוד ראשון בעיתון, למה אנחנו לא כמו ישראל? בוא נלמד מהישראלים איך עושים את זה. איך בישראל יש 50% חיסון ובקומות אחרים זה 5% בקושי? איך עושים את זה? איפה? זה, מה, זה בסוף, הכל, תעצומה, הכל שאלה נפשית, זה לא, לא שאלה פיזית. בגרות או לא בגרות? זאת השאלה, אחריות או לא אחריות? אז עם ישראל הוא בוגר ואחראי, והעולם משאיר אבק לאחרים. ברוך השם. והעולם קולט את זה. ובשנה האחרונה, 6 מדינות חתמו אותנו הסכם שלום. כי מבינים שפה יש מנהיגים, פה יש אנשים אחראים, פה יש אנשים עם בגרות. אז הם מובילים, גם בתחום הזה. והעולם עמד היום, וואו, איזה עם זה? איפה הוא צמח העם הזה? זה לא 50% ו-45%. זה לא 50% ו-40%. זה 50% ו-5%. 50% פה מתחסנים, בכל מקומות אחרים בעולם, הכי הרבה זה, נדמה לי, באמירויות, 22%. שאר המקומות באירופה זה 5%, 4%, 7%. פער מטורף. ישראל תהיה הראשונה בעולם קצת מהקורונה הזאת. כי יש פה אנשים אחראים. הנהגה אחראית ועם אחראי. ובגרות. ושכל. ויכול להיות לדעת לשקול דברים בצורה נכונה. אבל זה לא הנושא. הנושא הוא אחר, הנושא הוא... זה העם שהיה סמרטוט לפני 75 שנה. וזה העם שהיום תופס את המנהיגות. וזה הכל אנחנו. בסוף, כמו שאמרתם, זה הכל, איך אומר האריז"ל? בסוף הכל מתחיל מגאולת הדעת. בסוף זה גם יוצאים ממצרים. בסוף זה גם לוקחים את השה. בסוף זה גם נכנסים לים. בסוף גם צולחים את המדבר, וצולחים את הפחד, וצולחים את המחלוקת, וצולחים את הכל. ואת העגל ואת המרגלים. צולחים את הכל בסוף. זה לא קל לצלוח את זה. זה לפעמים מדמם. אבל בסוף עושים את זה. ומנצחים ונגיעים לארץ. וגם הירדן נקרא. וגם חומות יריחו נופלות. וגם כשנופלים בעי ונכשלים, מתגברים על הכישלון ומנצחים. אז לקראת אל הסדר, כל אחד מאיתנו יכין לו עוד דף על הסיפור של מה שקורה בדורנו. אם אדם רוצה לספר את סיפור יציאת מצרים באמת, אחר מספר לראות את עצמו, איך הוא יצא. יוצא, הכל. גם יצא, גם יוצא. גם אנחנו היום עדיין יוצאים. עדיין מיישבים את ארץ ישראל. עדיין מתמודדים על הזהות שלנו. עדיין מתמודדים על ירושלים. עדיין מתמודדים על הר הבית. מתמודדים, עוד לא עברנו את כל השלבים של גאולת הדעת. יצאנו מהרבה כבלים. יש ממתת שער רתומה. יצאנו מהרבה מהם. יש עוד אחרים?
יוצאים מהמצרים. איך ראיתי כזה? הרב כותב שם, לצאת מרוסיה, זה לא פחות משהו לצאת ממצרים. מה ההבדל? מה ההבדל? וגם אם מישהו יצא מרוסיה ונתקע באיזה מדינה, באוסטרליה, בארצות הברית, בסוף גם הוא יגיע לארץ ישראל. אז זה שוב, יש כאלה שטסים ישר, יש כאלה שטסים דרך סיבוב, יש כאלה עולים, יורדים, ואחר כך חוזרים שוב. תהליך, כולנו עוברים אותו. העם עובר אותו. כל מי שעולה לארץ עובר את התהליך הזה היום. זה לא פחות מיציאת מצרים, לא פחות מיציאת מצרים. לא פחות נס. ש-140 שנה התהליך הזה ממשיך. עם הרצל בלי הרצל, עם ויצמן בלי ויצמן, עם בן גוריון בלי בן גוריון, לא קשור אליהם, הם חיילים בלוח. עם סוכנות בלי סוכנות. זה קורה. עם אל על בלי אל על. זה קורה, זה קורה, זה קורה, זה קורה, זה קורה לסבא שלי ולסבתא שלי ואלה שבאו מפה ואלה שבאו משם. זה קורה לכולם. אלה שבאו מאתיופיה, אלה שבאו מרוסיה, אלה שבאו מגרמניה, אלה שבאו... מכל מקום עלי אדמות. תהליך רוחני. וזה פלא. וצריך לרומם אותו. ולא... להעביר אותו ככה כלאחר יד. וצריך לתחקר את הסבא ואת הסבתא ואת האבא ואת האמא. ואותי, את עצמי. ולא רוצה לומר לכם להישבע, אבל כמעט, כן, אני הולך להמשיך את התהליך של היציאה הזאת. זה לא יעצר בי, זה ימשיך איתי. אני אמשיך את התהליך של היציאה הזאת. אני אלך עוד צעד קדימה בדרך לירושלים. בדרך ממצרים לירושלים, מהמיצרים, מכל מיצר שהוא. אני רואה שאין שאלות. כולנו מסכימים. בהצלחה. תודה רבה.